אחים ואחיות יקרים, שלום לכולם. אנחנו יודעים בימי חיינו, כל אחד, כל אחת מאיתנו, כמה פעמים אנחנו מסתבכים בכל מיני דברים בחיים. לעתים זה יכול להיות בזוגיות, לעתים במקומות עבודה, לעתים בין שכנים, אפילו בתוך הבית עם הילדים שלנו, או בכל תחום אחר, לעתים אפילו באוטובוס, איפה שאנחנו נמצאים, מסתבכים כתוצאה ממה? כתוצאה שאמרנו איזה דבר, או הגבנו בצורה מהירה, או בואו נקרא לזה פזיזה. שימו לב, רוב הטעויות שאנחנו עושים בחיים, מכיוון שאנחנו קיבלנו החלטה והגבנו בצורה פזיזה ומהירה מיד, אה, מדי. אני אומר לכם, האמת היא שבהיסטוריה של עם ישראל זה קרה לנו הרבה פעמים. כל האסונות הכי גדולים, במרכאות, שקרו לעם ישראל כעם, זה קרה בעקבות זה שעשו דברים בזיזות. ניתן כמה דוגמאות מהתורה הקדושה, מהתנ״ך. אנחנו יודעים, ראובן, הוא היה למעשה הבכור, הוא היה הבן הראשון של יעקב אבינו. אתם יודעים, בן בכור אמור לקבל גם את הבכורה. גם את הכהונה, את הירושה, וגם את המלוכה, כמובן. והנה, ראובן, אנחנו רואים שהוא הפסיד, הוא איבד את הכל, כי מלוכה, מי קיבל? קיבל יהודה, יהודה קיבל את המלוכה. כהונה, קיבל לוי, שבט לוי, ממנו יצאו הכוהנים, הלוויים. וירושה, ידוע שהבכור תמיד מקבל פי שניים, מי קיבל את הבכורה? יוסף הצדיק. הוא קיבל... מנשה ואפרים, שני שבטים הוא זכה. אז רגע, למה נשלו את ראובן מכל מה שהוא היה צריך לקבל? התורה מגלה לנו, כאשר יעקב בירך את בניו, הוא אמר לו, ראובן, <laughs> אתה פחז כמים אל תותר. מה הכוונה? אתה עשית מעשה פזיז, וכתוצאה ממעשה הפזיזות שלך, איבדת הכל. איזה מעשה פזיזות הוא עשה? כתוב שהרי יעקב אבינו... היה לו כמה אנשים, רחל, לאה, זילפה אה, ובלהה, והוא היה שוהה רוב הזמן באוהל של רחל, הוא אהב אותה, הרי בשביל זה הוא הגיע ללבן, זו הייתה למעשה הבחירה שלו הראשונה, אלמלא שלבן עבד עליו, הוא היה מתחתן רק עם רחל. אז מאוד אהב את רחל, טוב, אבל ברגע שרחל נפטרה, כתוב שיעקב הלך לאוהל של בלהה, שהייתה שפחת רחל. ראובן היה הבן של לאה. הוא אמר, לא מתאים, זה לא יפה. מה, עכשיו יעקב, אבא שלי, כל עוד, בסדר. הוא היה אצל רחל, אני מבין, אה, הוא רצה להתחתן איתה. אבל עכשיו שהיא נפטרה, מה, הוא מעדיף ללכת לשפחה ולא לאימא שלי, לאה? זה לא בסדר. מה הוא עשה? כתוב שהוא בלבל יצואי אביו, הוא הלך, העביר את כל החפצים, הזמין משאית של הובלת דירות, העביר את זה לאוהל. של לאה, אימא שלו. יעקב אבינו מאוד כעס עליו, שהוא עשה צעד פזיז, בלי לשאול את האבא, בלי להתייעץ. ומה הוא נענש מהמעשה הפזיז שהוא עשה? כמו שאמרנו, הוא איבד את הכל. איבד גם מלוכה, איבד גם כהונה, איבד גם בכורה ירושה לדורי דורות. זו דוגמה אחת. עם ישראל, כולנו יודעים, מעמד הר סיני, אה, כתוב, וכל העם רואים את הקולות. שמעו את קולו של בורא עולם, אתם יודעים מה זה? איזה גילוי שכינה, פרחה נשמתם מרוב הקדושה שהייתה שם, איפה? במעמד הר סיני. נו, והנה משה רבנו אומר להם, אני עולה עכשיו להוריד את עשרת הדיברות פיזית, חכו פה, עוד ארבעים יום אני יורד. נו, והנה אחרי ארבעים יום, והיה רעם כי בושש משה לבוא, לא הגיע, מה הם עשו? עשו עגל, והשם ישמור עבודה זרה. אנחנו יכולים להבין את זה? באמת, זה לא, לא נתפס בשכל. איך יכול להיות? אמנם יש מדרשים רבים שמסבירים מה היה המהלך, איך עם ישראל הידרדר, אבל בתורה הקדושה כתוב, כתוב בכמה מילים, וזה מסר ממש נוקב לכל אחד מאיתנו, שבעזרת השם לא ניפול בפח הזה של הפזיזות. כתוב שכאשר משה רבנו היה על הר סיני למעלה, הקדוש ברוך הוא אמר לו, לך רד, כי שיחת עמך, וכו', שרו מהר מן הדרך. יש פה מילה, שרו מהר. מה הכוונה? כתוב שהם טעו בחישוב של יום אחד. משה רבנו אמר להם, אני עוד 40 יום חוזר, הם ספרו גם את היום שמשה רבנו עלה אל ההר. והטעות הייתה, לא, היו צריכים לספור מיום מי למחרת. אז הייתה טעות של יום אחד. עכשיו, טוב, ראיתם משה רבנו עוד לא מגיע. אז כבר מהר... מהר מחפשים תחליף למשה רבנו, רגע, רגע, שנייה, שנייה, בואו, בואו, תחשבו רגע, תחשבו, מה זה כבר מהר? אלא מה, כשבן אדם מבולבל ולא יודע מה לעשות, אם הוא מקבל החלטה מהירה במקום, שידע שהוא פשוט הולך ליפול לתהום, לבאר שחת, וזה יקרה לו אסון כבד. הנה, כל עם ישראל, בעקבות זאת, מה קרה? חטאו בחטא העגל, כידוע, אחר כך אלפים נהרגו, ו... עד היום כתוב שאנחנו לעיתים, כל מיני אסונות שיש, זה תשלום גם על חטא העגל. לכן, מה, מה להם עדים מזה? אדם לא פעם ולא פעמיים, מלא חרטות על דברים שהוא עשה, אבל אם הוא היה מנתח, מנתח, ממה נובעת הטעות שהוא עשה? מה קרה? הוא ככה התפרץ על אשתו, ובעקבות זאת נהיה להם בלאגן בשלום בית. אני יכול להעיד, עם עיניים דומעות, אין לכם מושג כמה כואב היום לראות, כמה זוגות. על שטויות מפרקים בתים. אנחנו עוסקים הרי פה, ברוך השם, גם בשלום בית, בזוגיות. אתה רואה על שטויות, על דברים קטנים, סך הכל, ברוך השם, בית לתפארת, בנו משפחה, יש להם ילדים טובים, והם עצמם באמת גם אנשים טובים. הבעל הוא בעל מצוין, האישה אישה מצוינת, וחיו באושר ואושר. מה קרה עכשיו? רוצים להתגרש, רוצים... מה קרה? על שטות קטנה שהבעל... ראה איזה דבר, ובאותו רגע הוא התפרץ ואמר והשתלח באשתו או במשפחתה, וזה מאוד פגע בה. אם הוא היה קצת, קצת עם שיקול דעת, אל תהיה פזיז, מה אתה מגיב בפזיזות? תחכה, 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 תמתין. אתם יודעים, מסופר על גדולי ישראל שקיבלו על עצמם הנהגה, שגם כאשר מישהו הכעיס אותם, או שהם רצו להגיב על דבר מסוים, קיבלו על עצמם לא להגיב עכשיו, רק בעוד שעתיים. מה יקרה שעתיים? אפילו היו כאלה שאמרו, לא, בוא נחכה עוד יום. איך היום יש פתגם ברחוב? תישן על זה לילה. בוא, תישן על זה לילה. תדעו לכם, זה לא סתם סיסמה או פתגם, זה חוכמת חיים. קורה לאדם דבר מסוים, אמרו לו איזה דבר, או הוא שמע איזה דבר, הוא כבר רוצה להגיב, כבר הוא רוצה להראות להם, הוא כבר רוצה... תירגע, תירגע. תדע לך, כל דבר שנעשה בפזיזות, דבר טוב לא יצא מזה. אתם יודעים, אפילו בבריאת העולם. אדם וחווה, מה היה חסר להם? כל היקום שירת אותם. הבעלי חיים, מלאכי השרת, מה היה חסר להם? הכל בכל מכל. אין להם מתחרים, אין להם שום דבר. שניהם איזה יופי, בגן עדן, הכל מותר להם. יש בסך הכל עץ אחד, בסך הכל כולה עץ אחד, פרי אחד. <laughs> עץ הדת אסור לאכול. והנה הגיע הנחש, ומתחיל לפתות את חווה. תשמעי, כדאי לך. בואי, תאכלי, זה משהו, זה תאווה לעיניים, והתחיל לדבר לשון הרע ולספר לה סיפורים. והיא הוסיפה מעצמה ואמרה, אסור, אסור בכלל גם לגעת בעץ, ואז כתוב שמה הוא עשה? הוא דחף אותה, והיא נגעה בעץ, הוא אמר לה, אה, את רואה? לא הזמינו חברה קדישא, לא הזמינו זקה. הנה, את בריאה ושלמה, הכל בסדר. אז סימן שאת יכולה לאכול, תאמיני לי, כדאי לך. עכשיו פה... היא הייתה מבולבלת, היא לא ידעה באמת. רגע, נגעתי בעץ, כי כתוב, יש כמה הסברים, שבעלה, האדם הראשון, הוסיף מעצמו עוד איסור כדי שלהרחיק אותה. אבל היא לא ידעה שמותר למעשה לגעת ואסור רק לאכול. אז, אז היא ככה, היא התבלבלה. רגע אז, אז רגע, אז העץ הזה מותר, אסור, מה קורה? הייתה מבולבלת. ואז מה קרה? היא החליטה בפזיזות לאכול מעץ הדת. רגע, שנייה, שנייה, חווה, חווה ל... תשמעי, נשמה. את עכשיו, אני מבין אותך, גם אנחנו היינו מתבלבלים. רגע, אז מה קורה פה? העץ הדעת הזה הורג? לא הורג. מותר לאכול? לא מותר... לאכול? התחלת שלנו היא דילמה. לא קרה שום דבר. בעלך חי, ברוך השם, אדם הראשון, אמנם הוא לא נמצא כרגע ליד העץ, תגידי לנחש הזה, הנחשוש הזה, רגע, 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 תשמע, תשמע, חבוב, רגע, רגע. לא, אני לא רוצה להיות פזיזה. תלכי, תחפשי את בעלך. תגידי לו, אדם, תשמע, כך וכך קרה. מה, מה אתה אומר? יש פה איזה בעיה? היה מאשר לך את הכל, הוא אומר לך, תשמעי, תשמעי, הכל בסדר, הכל בסדר, פשוט אני הוספתי. זה שנגעת בעץ, לא קרה כלום. אבל אם תאכלי מהעץ, אז יקרה, אוי ואבוי, אסון ייגזר עלינו מיטה וכולי, ומה שקרה לנו, אנחנו כולנו זוכים לחיות רק 120 שנה, נגזר עלינו מוות, מאז אותו חטא. אז אם נביט ונסתכל, תראו, כל דבר... שקורה לנו, כל העבירה, כל... אני כבר לא מדבר על עבירות שעושים כלפי בורא עולם, אני מדבר סתם על הנהגות רגילות, שאנחנו פועלים בימי חיינו, תחשבו על זה. לעתים שני שכנים מסוכסכים, יכולים להיות דלת ליד דלת עשרות שנים, ולא אומרים שלום זה לזה. מדוע? בגלל שקרה פעם איזה דבר, ואחד מהשכנים הגיב או התפרץ באותו רגע, זה פגע בשכן שלו, והוא החליט שהוא מסמן, עושה עליו איקס גדול, לא רוצה לדבר איתו. אין להם שום קשר על מה ולמה, משום שהוא נהג בפזיזות. דעו לכם, יש הבדל גדול בין להיות זריז, כתוב זריזין מקדימים למצוות, שאדם צריך להיות זריז, לבין מעשה בפזיזות. מה הכוונה? זאת אומרת, פזיזות אסור לקבל החלטה פזיזה. זה שאדם צריך להיות זריז בימי חייו, הכוונה, אדם צריך לקום בבוקר להתפלל, על זה אין שום ספק. קום מוקדם, תתפלל. כל אישה שרוצה בעזרת השם לקבל עליה יתר צניעות, יראת שמיים, טהרה, אשריה ואשרי חלקה, כמובן, תעשה את זה בזריזות, כי זה דברים שוודאי צריכים לעשות. אבל דבר שאדם מבולבל, הוא לא יודע, זה נכון לעשות, לא נכון לעשות, אל תחליט מהר לבד, אל תחליט בפזיזות. תישן על זה לילה, תחכה רגע, אל תגיב ישר. כל דבר שעושים בפזיזות יתרה, אנחנו רק חס ושלום עלולים להיכשל, ואחר כך נתחרט, ויהיה קשה מאוד לתקן את זה. כמה חשוב שאדם יהיה מתון. הרי חז"ל הקדושים אומרים לנו בפרקי אבות, אפילו לדיינים, דיין, אתם יודעים, דיין, אתם יודעים כמה שנים הוא צריך ללמוד, הוא צריך להיות ממש יודע את כל רזי התורה, את כל ארבעת חלקי השולחן ערוך, ויתרה מכך, ניסיון בפסק הלכה, דיין, זה לא פשוט. מה אומרים בפרקי אבות לדיינים? הבו... מתונים בדין. באים אליך לדון, שני אנשים, כל אחד תובע את חברו, כל אחד uh, מאשים את חברו שעשה דבר כזה, דבר אחר. אומרים להם, אל תפסוק ישר. לא, שמע, אבל אני בקיא את המקרה הזה, כבר אני... <laughs> המון מקרים כאלה באו לידי. הוא אומר, לא, הבו מתונים בדין. תהיה מתון, לא, לא, לא. תחשוב, תשקול, לך תדע. אולי במקרה הזה... אולי שזה צד להקל, צד להחמיר, אי אפשר לדעת. אדם אסור לו להיות פזיז. ואגב, באמת, אני לא פעם ולא פעמיים הולך לעיתים להתייעץ עם, עם גדולי ישראל. לאחרונה, אחד הרבנים, באמת, אחד מצדיקי הדור, הייתי צריך לשאול אותו איזו שאלה, ואחרי השיעור מלווים אותו עד לבית, ועל הדרך, אחד רוצה ברכה, אחד רוצה זה, והוא ככה לכל אחד אומר עד שהוא מגיע לביתו. אז כשהגיע התור שלי, אמרתי לו את העניין. אומר לי, תשמע, זה דבר לא על רגל אחת, בוא, תעלה אליי הביתה, בואו נשב, אני רוצה רגע לבדוק, להסתכל. מאוד התרגשתי ומאוד הערכתי את הצדיק הזה. אמרתי, כל הכבוד לו. אתה מבין, זה, זה הביאו מתונים בדין, זה לא העיקר לשלוף, לא בפזיזות. אפילו שאחר כך שישבתי איתו, הוא היה די שקול בדעתו, ואני בטוח שמשהו יעץ לי ועשיתי כמותו, והצלחתי ברוך השם, ששומעים לגדולי ישראל ברוך השם, תמיד מצליחים. אבל רואים פה באמת תכונה, שהלוואי שנאמץ את זה לעצמנו. אם אדם רוצה, בעזרת השם, לחיות בשלום תמיד עם אשתו, הוא רוצה לחיות בשלום עם השכנים שלו, הוא רוצה שבעזרת השם הילדים יאהבו אותו, הוא רוצה שכל מקום שהוא הולך, כולם ישמחו שהוא נמצא לידם, חייב, חייב, אבל פשוט חייב, לקבל על עצמו, לא לקבל שום החלטה, שום תגובה לא להגיב, בפזיזות. אלא כל דבר לפני שאתה מגיב, תחשוב טוב טוב, ואם אתה לא יודע להחליט, בשביל זה יש יותר גדולים מאיתנו. אז יש רבנים, יש גדולי דור, יש יועצים, בכל תחום ותחום. אז ברוך השם, אם אנחנו באמת נאמץ את הדברים הללו שאמרנו עכשיו, אין לי שום ספק שכל אחד ייקח את הטיפ הזה לחיים שלו, ואני בטוח ומשוכנע שאתם עוד תודו לי ותגידו, באמת, שמענו פה עכשיו, איזה מסר חשוב. הרבה פעמים הגבנו סתם בפזיזות, לא, לא עשינו שיקול דעת. בואו נשען על זה עוד לילה, בואו נרים טלפון לאיזה רב, לאיזה יועץ, נתייעץ איתו, רגע, מה צריך להגיב, מה צריך לעשות? גם כשהזמן עובר, אז אנחנו גם מגיבים בצורה הרבה יותר שקולה, הרבה יותר עם חשיבה נכונה, ואז אם נעשה את זה, בעזרת השם, השלום והאמת ישכון בתוך בתינו, ישכון בתוך החברה שאנחנו מצויים בה. בעזרת השם, נזכה שעם ישראל, לא נעשה שום דברים בפזיזות, הכל מתוך שיקול דעת, מתוך עצה טובה ונכונה עם גדולי ישראל, ונזכה שיהיה לכל אחד ואחת מאיתנו, וגם אתם הצופים היקרים, ברכה, הצלחה, משאלות ליבכם לטובה ולברכה, שנזכה כולנו לבשורות טובות, ישועות ונחמות, אמן, כן יהי רצון.